אחר, פחות עצוב ממשותף, ואנחנו שם הולכים. שיהיה לך במזל טוב, ואנחנו שמחים מאוד. כל המשפחה שמחה. אחלה של יום הזה שאת עושה רווקות. כן. הגענו לזמן הזה, ברוך השם, בעזרת השם לכל הנכדות שלי, שיהיה ויזכה ולראות אתכם. והיא מלטפת אותי ואומרת מקווים לניני. תביאו לי כבר ניני, מגיע הזמן. תביאו לי ניני כבר. יאללה, שנה הבאה בזמן הזה נין. וואו! וואו! מאדים, מרועי ומענבר. תגיד מזל טוב לאחותי. לא, זה כן. איפה הפן? נינה. היית פן? לא, בוא תגיד ברכה לענבר. או, ברכה. אז תעשו לו מים. אותי היקרה, נעבור מזל טוב, ליום לך תונתן. היא לוחשת וגולשת, תתארו לכם עוד הזדמנות לחזור פתאום לנעורים. מזל טוב! אוהבים אתכם, חבל על הזמן. ענבר, לא? אוהבים אתכם ענבר, חבל על הזמן. מאחלים לכם אושר ואושר. תהנו בחתונה שלכם שהיא תהיה שמחה והכי כיפית ושכל החיים שלכם תהיו מאושרים. בקרוב אצלכם. ובקרוב אצלנו, בעזרת השם. ענבר חיים שלי, מזל טוב. הרבה אושר, רגע, אפקטים. אפקטים של עשן. תהני, תעשי כיף, ואל תתני לשרון להשפיע עליך כל מדי במסיבת רווקות, זה לא בריא, ובטוח אל תראו את הצילומים אחרי זה. לא קונה כלום, רק זהו, מתה עלייך. לענבר מזל טוב. אני מאוד שמחה ביום החתונה שלך, ובעזרת השם שתהיה חתונה מוצלחת. בעזרת השם נזכה לחופה שלך, והמלאך הגואל יגאל אותך מכל רע, ועין הרע משחרר הרע, ושיהיה לך מזל מהיר כשמש. אוהבים אותך, בעזרת השם שיזכה לחופה שלך. אמן. מאוד אני אוהבת אתכם. אמן. מזל טוב ענברוש, אוהבת אותם. היא בטח הכי יפה בעולם. מזל טוב ענברוש, שיהיה לך הרבה הצלחה. והרבה ילדים. איזה חתן עם הכלב. בנצי, אתה תשאל אותה אחרי זה כמה. מזל טוב ענבר, היא תשאל אותה אחרי החתונה כמה. בנצי תשאל אותה אחרי זה כמה. מה כמה? אנחנו לא מסבירים. ברנצי תשאל אותה מזל טוב. מה זה כמה? תגיד דודו, מה? אל תבייש. מזל טוב! בנצי, מזל. מזל טוב, נשמה. נשמה. אושר ואושר. מזל טוב, שנה הבאה בברית. בעזרת השם. אמן. רק נקווה שירש יבוא לחתונה שלו, יהיה בשבת אותו יום. מזל טוב! אוהבים אותך הכי בעולם. דניאלה תגידי. תגידי מזל טוב מכל הלב. ברי ברז היקרים, המון מזל טוב. נשיקות ממני ומנועם. מזל טוב, אוהבים אתכם. מזל טוב! היי גיא, סתם, מזל טוב, אוהבת אתכם, מתה עליכם, המון אושר. יאללה, אלכוהול. מזל טוב למקיד שלנו ולערב, אוהבים אתכם, ולרקוד. אוקיי. נשמות שלי חולה עליכם, הרבה מזל טוב. מזל טוב, ממי, I love you, שיהיה לכם המון מזל טוב, וארץ שלא מכירה אותך, אבל גם לך שיהיה מזל טוב. מה מתחתנת? מזל טוב, הרבה אושר באושר, שתזכי לחיים מאושרים, זוגיות נפלאה, אני אוהבת אותך המון. לתוך זאת אבל תסתכלי, מה היה?
תתארו לכם עולם פשוט, חדר ללילה, בית בגשם. פרק 17, לידור מדבר. לענבר היקרה, המון מזל טוב. חולה עלייך, תהיה לכם זוגיות טובה, המון שפע, ברכה והצלחה, הכי חשוב. מאחל לך מכל הלב, מיצי. מזל טוב. מזל טוב. יאללה חפלה, תזמין אותי לחתונה. מזל טוב, אנחנו אוהבות אותך מאוד. סוף סוף הוא הציע לך. מה זה? כמה זמן חיכינו? שיהיה לך בהצלחה, כיף, בריאות, מלא אהבה. המון ילדים. ודי. ענבר ראשונה מהממת, רק רציתי שתדעי שאני חולה עלייך. את בן אדם מקסים, אני אוהב אותך המון. תעשי חיים במסיבת הרווקות שלך, ויאללה בלגן, אוהב אותך המון. מזל טוב. Take off your coat real slow. Baby, take off your shoes. I'll help you take off your shoes. Baby, take off your dress. Yes, yes, yes. Can leave your hat on. You can leave your hat on. You can leave your hat on. שלום לכולם, שלום ענבר, שלום לכל הרווקות שם והנשואות בבצ'לורייט פארטי של ענבר. אני שי, למי שלא מכיר אותי, אני ממיאמי. ענבר, אני רוצה לאחל לך קודם כל מזל טוב על החתונה, לך ולארז, ואני אוהב אתכם מאוד ואני מקווה שיהיה לכם רק בהצלחה. מקווה גם שבהמשך יבוא איזה בייבי מאוד חמוד ותזמינו אותי גם כן לשמה, ובעזרת השם אני גם יגיע. זהו, אוהב אתכם מאוד, להתראות ומזל טוב. שלי, אני מאחל לכם המון המון מזל טוב, שיהיה לכם חיים ככה, תדע, שתהיו מאושרים, שיהיה לכם כיף, שתהנים במסיבת רווקות עם יחס פנטי קרויביה, וחוץ מזה, זהו, שיהיה המון מזל טוב. שלום ענבר היפה, אני מאחלת לך מזל טוב, אני חולה עלייך יפה, ואני מאחלת לך כושר ואושר, הרבה סבלנות וסבלנות. מה אני שומעת, דני? היי בר, אוהבים אותך המון, מאחלים לך הרבה מזל טוב. רציתי למסור לך דבר אחד, אנחנו מארחים את הטיול בעוד שבוע, אז סליחה, אנחנו לא נגיע לחתונה שלך. מוסרים מכל הלב מאמי, מקווים אנחנו שתביני. אוהבים אותך ושולחים לך מתנה. מזל טוב. מזל טוב. הנה עוד פעם החוף. סתם! אנחנו חוזרים לחתונה עוד שלך. שבוע אנחנו איתך בבלגן. ביי ביי. היי ברוש, אני מאחלת לך זוגיות מדהימה, מושלמת, עם המון אהבה, ילדים, אושר, כל מה שתרצי ואת כל הטוב שבעולם. נשיקות. נעשה לך פה בעניין, נגיד בעניין, אתם מוכנים לקפוץ? מה? אתם מוכנים לקפוץ? עכשיו קופצים! זה לא מספיק, זה לא מספיק, זה לא מספיק,
מקווה שנהנתם. ברי, הרבה מזל טוב, תעשו חיים. אין חשפן, אבל בוא נגיד, אם מצב יהיה קשה, תקראי לי. אני בא, נעשה שמח, תשתי כמו מטורפת, כי בחתונה הבטחתי לא לשתות הרבה. אני אוהב אותך המון, ורק בהצלחה. ובאמת, אושר, בריאות, תעשו חיים בנות. תראו לי, בוא לחזור. אתם מצלמים שמה? היי, ענברוש. המון מזל טוב. יהיה לכם הכי בכיף בעולם במסיבת רווקות. כמו שכבר אמרו לך בטח כולם, תשתי, תהני, למה בחתונה צריך לזכור דברים אחר כך. במסיבת רווקות לא נורא אם שוכחים. ואם צריך חשפן אז תקשרו לעוז, הוא הראה את עצמו פה כבר. המון מזל טוב. ענברוש יקרה שלי, שערי שמיים נפתחים ברגע זה, ואני מאחלת לך ששמחת החיים שלך, הצחוק והשמחה יהיו אצלך לאורך כל הדרך, ואני מאחלת לכם זוגיות נפלאה. וואלה, לא יוצאים לי המילים יותר, זהו. וואו, מתרגשת. כמה חיכיתי לרגע הזה. ליקי! זולי! ליקי! איפה שוקו? שוקו חמוד! מזל טוב! אחותי היקרה, המון מזל טוב, אוהב אותך, שיהיה לכם רק טוב. תתארו לכם באמצע יום יפה, שמיים עליכם, הערבה איתכם, כן ככה זה קרה, לפתע היא אמרה, אני עוד זוכר אותה, כמו בסערה, תתארו לכם אותי נופל לתוך זרועותיה. ברי היקרה, אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב למסיבת הרווקות. מי ייתן והירח ישכין עלייך סוכת שלמה, שאלוהים יברך אותך בכל טוב. אוהב אותך מכל הלב, שלמה ארצי. נשמה. Vinci בצבי. תתארו לכם עולם יפה, פחות עצוב ממשהו ככה, ואנחנו שם הולכים עם שמש בכיסים ומעל גגות הכוכבים, והזמן עובר בלי פחד, ואני הולך לפגוש אותה בגן העדן. תתארו לכם קצת אושר, כי הוא כל כך נדיר כאן, עיר מגניבה בתוך החושך, ושנינו בשמיכה, והיא מלטפת אותי